time.
כפיים הסוערות, שלום לכם. אפשר למחוא כפיים? חבר'ה, הילדים האלה כבר במשך יומיים, מ-11 בבוקר עד עכשיו, שרים ושרים ושרים, כל מה שביקשו מכם זה רק להשתתף בחגיגה, למחוא כפיים ולשמוח, אבל מהופעה להופעה כוחנו יורד ויורד. חבר'ה, אפשר לקבל קצת מחיאות כפיים? כן. עכשיו, בבקשה, ידיים אל למעלה. Thank you.
המים. תן, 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 יאללה, תן מוזיקה. תן, לא שומעים, יותר חזק, גבוה. גבוה למים, חזק. Yes.
כפיים, כולם עושים כפיים, תקחו כפיים, מה קורה לכם? חבר'ה, לא כל יום בירושלים, פרחי ירושלים בירושלים. תקשיבו, יש לי פה אורח חשוב מאוד, ממש מנכ"ל המדינה, מנכ"ל עיתון בשבע, עיתון הכי רציני במדינה הזו, אומר את כל האמת, קוראים לו דודו סעדה, ואני חייב להקדיש לו איזה שיר ששני עדות רבים על השיר הזה, המרוקאים אומרים שזה שלהם, והטוניסאים אומרים שזה שלהם. השיר נכתב בג'רבה על ידי רבי אשר מזרחי למולדת שובי. בבקשה.
¡Vamos a ver!